אנחנו מדברים על יוני סטויאנוב, ובין ה-22 הגיע מכפר סבא בעונה שעברה. שחקן נבחרת בולגריה, שיחק בהפועל הרצליה בליגה א', והתקדם יפה, כל עונה התקדם עוד קצת, וגם העונה קיבע את מעמדו בהרכב הפועל באר שבע. עכשיו הפועל חיפה תברך את ניסו קפילוטו, שיחק פה הרבה שנים, אתה הכרת אותו טוב גילי. כן, אחלה ניסו קפילוטו, מגיע לו הכבוד הזה, שיחק בהפועל חיפה 6.5 שנים, פרש במהלך העונה הזאת, שיחק בנס ציונה בליגה הלאומית, הגיע אפילו לנבחרת ישראל דרך הפועל חיפה, בלם מצוין, אגרסיבי, פיזי, מחויב מאוד, ומעל הכל ילד טוב, בן אדם טוב, עם לב זהב שתמיד עוזר, נכס לכל קבוצה, נכס בחדר הלבשה. פרש בנס ציונה, עבר לשם בינואר הקודם, והשערה שלי שהוא יישאר בנס ציונה במערכת, לא יוותרו עליו שם כל כך מהר. טוב, אני רק רוצה שתדעו שאתם תהיו תמיד בלב שלי, אני תמיד יהיה אוהד של הפועל חיפה. ואני אוהב את כולכם, תודה על כל האהבה והתמיכה. תודה ניסו. בשם הבעלים יואב כץ, משפחת הפועל לאוסמיד החיפה, נעניק לניסו חולצה ממוסגרת. את החולצה יעניקו מנכן המועדון איתי רק וקפטן הקבוצה דור מלול, אשר שיתף פעולה עם ניסו במהלך שנים רבות. כן, ויפה לראות את צוות התפעול של המועדון. יפה לראות את דור מלול. הנה הדור הבא. שי בשם אוהדי הקבוצה. יהיה בלם או חלוץ? לדעתי זה ילד רביעי שנולד לניסו לפני מספר שבועות, אם אני לא טועה. כמה זמן שיחקתם יחד? 2.5 שנים בהפועל חיפה. יפה לראות את דור מלול מעניק לו את החולצה ואת התמונה. דור מלול גדל איתו, הם באותו שנתון, שנתון 89, גדלו ביחד במכבי תל אביב במחלקת הנוער, שיחקו ביחד בביתר ירושלים אם אני לא טועה גם, וכמובן כל השנים בהפועל חיפה, אז יפה לראות את הטקס הזה. אנחנו נקבל מדי פעם סטטיסטיקה מרדווד. שחר ירון כותב לנו, הפועל באר שבע סופגת מחוץ לבית כמעט פי שניים מאשר במשחקי הבית שלה. במנון המשחקים. להשמעת ההמנון עכשיו התקווה, ההמנון הלאומי. הקהל מתבקש לעמוד, התקווה. חיפה מחכה משחק קשה נגד מכבי תל אביב בחוץ במחזור המסיים לעונה הרגילה. בואו נראה מהר את ההרכב של חיפה הערב. איפול יעקב ודיבה בהגנה, קמרה בחוד ההתקפה, בוגנים בצד אחד, סנטוס בצד שני. והפועל באר שבע בחוד שלה, אתם מכירים היום את שושנצ'ב הקזחי, מערך של 4-3-3. זהו, הכל מוכן לשריקת הפתיחה של אביעד שילוח, שופט צעיר, היה שופט קו הרבה זמן, אבל עושה כבר את המשחק ה-13 שלו בליגת העל. והפועל חיפה פותחת, היא תתקוף ימינה במחצית הראשונה. בצד ימין משחק נועם בן ארוש. שני הבלמים הם פול יעקב ודיבה. זהו פול יעקב. כדור ראשון לעבר קמרה, לא מגיע אליו. לחץ גבוה של הפועל באר שבע. הדואל משאיר את הכדור. אבל עדיין הפועל באר שבע. מקבל עכשיו לופז. הפועל באר שבע מתחילה את המשחק, כמו תמיד, עם לחץ גבוה, זה יפה לראות. לא נותנת לשום קבוצה לנהל את המשחק שלה. ספר עוזב את מרכז השדה, וביחד עם שושנצ'ב יוצאים לשני הבעלמים כדי ללחוץ ולא לתת להפועל חיפה להחזיק את הכדור, ואכן היא מרוויחה את הכדור מחדש. לפתע באר שבע נראית כמו שלושה בלמים.
אבו עביד עושה את מה שפוקו עושה בדרך כלל, בעמדת המגן הימני הוא קצת מתקרב לבעלמים ונשאר, ותראה איפה אלדר לופז עושה את הפעולה שלו, ממש עוזב את העמדה, נכנס למרכז השדה וחתואל מרווח החוצה. ועבירה בינתיים על לופז. היפה לראות כמובן את הדברים האלה שהכל מאומן, הכל מתוכנן, אין פה שום מלטור, אין פה שום דבר מקרי. מה, לא טוב לאלתר בכדורגל? זה לזכותו של ברדה. שהכל מאומן, הכל מתוכנן, כמובן בתוך המבנה הקבוצתי השחקן צריך לאלתר עם יכולות אישיות, עם דריבלים אחד על אחד. טיבי מנקה את זה לבריירו. מריאנו בריירו בינתיים עם אזרחות ישראלית, צריך לומר. בררו סך הכל מעמדו ירד בבאר שבע בשנה האחרונה, אבל הוא סוגר חורים שצריך בקישור האחורי, בעמדת הבלם. בעצם זה שהוא לא תופס מקום של זר, נותן לו יתרון כדי להישאר בבאר שבע. כדור מוסק יפה על ידי ספר ימינה. שוב בררו נותן את הכדור הזה. הבלם שלצידו איתן טיבי. לופז כבר לא מגן שמאלי. מתחילת המשחק הוא מבלה באמצע. איפה מצליחה להדוף את הכדור הזה. בצד ימין אנחנו רוצים את מספר 24 גיא בדש, קבל כבר שני שערים השנה, פעם הפועל ירושלים, בבאר שבע. כמובן שמשחקים של הפועל חיפה, הקהל הוא קהל יותר קטן בהרבה מהקהל של מכבי חיפה, אבל בסך הכל יש פה כמות נאה של אוהדים. כן, יש פה כמות נאה, להפועל חיפה יש אוהדים, אני זוכר ב-2018 בגמר גביע המדינה הגיעו מעל 10,000 צופים לגמר הגביע, זאת אומרת שיש פוטנציאל להביא יותר, ודווקא בעונה טובה כזאת של הפועל חיפה ומוצלחת שהפלייאוף העליון כבר מובטח, היה אפשר אפילו לצפות לכמות אפילו גדולה יותר. בינתיים קמרה מנסה לרוץ קדימה ועושה בינתיים עבירה. קמרה באה לנו מליבריה, זאת אומרת הוא בא מטורקיה אבל הוא ליברי. ליבריה להזכירכם היא מדינה שנוסדה על ידי אמריקאים. כאן תוך כדי הכניסה קדימה נותן לאליאס איזה פליק. כדור חופשי לזכות הפועל באר שבע. אליאס בסדר, מה החיזרון של גורדן המשמעותי מאוד בעיניי. משמעותי מאוד, וראינו את זה נגד מכבי תל אביב אם אני לא טועה. שחקן שמחבר בין חלקי הקבוצה, שיודע להשתחרר מלחץ, לעשות את הדריבל הקטן הזה במרכז השדה. הברומטר של באר שבע למעשה. לא ילד, אבל הולך ומשתבח עם השנים. וכן, החיזרון שלו גדול. הגדור של טיבי. הסרט היה טובה ויוצא עם הכדור הזה קדימה. עכשיו מסירה ברגל שמאל, מסירה יפה ללופז. לופז משאיר את הכדור לחתואל, זה יכול להיות מסוכן עכשיו. חתואל פותח ימינה, יפה מאוד. ניסיון ראשון של הפועל באר שבע. בדש בתנועה הרגילה שלו, די צפוי כי מחכים לזה והוא צריך לפעמים קצת להפתיע. אבל כל דבר טוב בבאר שבע קורה דרך הטואל. ועוד הזדמנות עכשיו, עוד הזדמנות מול השער, והכדור הזה גבוה ובחוץ. תנועה נהדרת של ספר לכדור ארוך של טיבי. טיבי יוצא עם הכדור מצוין, תנועה גדולה של ספר שמקבל אותו בדיוק בטיימינג הנכון, עם הרבה טאץ של איתן טיבי. אולי הטעיה ימינה הייתה עוזרת. הוא לא מספיק מהיר, ספר לא מספיק מהיר.
ולכן הוא בועט את הכדור הזה שהוא כבר רחוק מהגוף שלו והכדור טס למעלה. זהו אנטוניו ספר מרומניה, עונה ראשונה, הוא בא מרפיד בוקרשט. בצד ימין זהו נועם בן ארוש, הצעיר בן ה-18. כדור מגיע לאליאס, מסירה לא טובה שלו. רואים את באר שבע, לא נותנת להפועל חיפה לנהל את המשחק, כל שחקן מקבל שחקן, כל שחקן של הפועל חיפה מקבל שחקן לבן על הגב של באר שבע. כדור נשלח לעבר בוגנים. רמת רגל די גבוהה של בוגנים, וזהו פאול כמובן על סטויאנוב. גם דריכה על הרגל. אנחנו 7:30 במשחק, עדיין 0-0, עדיין אין איומים על השער, חוץ מזה דרדלה אחת. מכבי תל אביב מחכה לחיפה במחזור הבא. באר שבע עם משחק על הנייר קל בבית מול אשדוד. מתי עם טיבי? מטואל מתגנב בצד שמאל. דור די חזק, סטויאנוב. דור טוב פנימה. טוב, הדקות הראשונות ללא ספק שייכות לבועל באר שבע. חיפה נלחצת לאחור, כל הקבוצה עכשיו מאחורי הכדור. מיד רואים מי הקבוצה הדומיננטית. טיבי, לבררו, לופז. אין פה עבירה של בן ארוש. לא, אגרסיביות יתר כאן. כן, אבל זה חלק מהלחץ שבכל מחיר אין התקפת מעבר, ואליאס פה ועבירה, ניסה לחלץ את הכדור, אבל עבירה בסדר, אם אתה לא סופק צהוב בסוף, אז עבירה בסדר, מנת המתפרצת. ביטון עם סרט הקפטן הערב בצד שמאל של ההגנה החיפאית. זהו פול יעקב. לדיבה. ג'ורג' דיבה. עכשיו בן ארוש. שים לב, טיבי הולך עם תומר יוספי על הגב, ממש לכיוון הקישור האחורי של הפועל חיפה, ממש באר שבע בשמירות אישיות על כל המגרש. הנה הזדמנות עכשיו לקמרה להגיע לכדור הזה, אבל הוא לא מצליח להגיע אליו. הפועל חיפה מנסה עכשיו לשחק קצת יותר אגרסיבי קדימה. הוא חוזר ללופז. מריאנו בררו. קפטן. איתן טיבי עם הכדור לבררו. אבו עביד בצד ימין של ההגנה. הכדור ללופז עם רגל שמאל שלו. פול יעקב מצליח להדוף את זה. באר שבע פתחה נהדר את המשחק הזה, היא לא מגיעה למצבים בינתיים. הכדור של טיבי בררו. אליאס. אבו אבי. זה כדור יפה, חתואל יכול להגיע אליו וגם מגיע. עכשיו יש לו עניין עם אחד ואולי עם שניים. צריך להוציא את הכדור החוצה לסטויאנוב. איזה תיקול יפה של סטויאנוב. אלו, אלו.
הפועל באר שבע ממש חונקת את הפועל חיפה, מחזיקה בכדור, עם איבוד הכדור מיד מתנפלת, מרוויחה אותו מחדש ומראה מהדקה הראשונה בעצם היא בעלת הבית פה במגרש. כמו שאתה אומר, מצבים עוד לא ראינו מספיק, את החצי מצב של אנטוניו ספר שקיבל את הכדור נהדר לעומק, אבל האיטיות שלו מנע מהמצב הזה להיות אף יותר מסוכן. אבל באר שבע בפתיחת משחק טובה. נותן חתואל, מכניס את הכדור הזה פנימה. וניסיון של אליאס. אליאס בא לתקל, עושה גם את הפאול. לא, אין עבירה. אין עבירה. אין עבירה. השליטה של הלבנים פשוט מוחלטת. בדש בצד ימין. ואליאס. כדור לעבר חתואל, מצליח לנגוח לעבר השער, אבל לא למסגרת. אולי הוא צריך לחפש מהזווית הזאת את הכדור רוחב עם הראש. פעולה טובה של בדש, הרמה טובה, עוברת מעל נועם בן ארוש. הזווית הזאת הוא היה צריך לחפש את שושן אצ'ב במרכז הרחבה. אבל הפועל חיפה מנסה להניע קצת כדור בכוח, היא פשוט צריכה לזרוק את הכדור קדימה לכיוון ההתקפה שלה ופשוט לצאת ללחוץ ולעשות לבאר שבע מה שבאר שבע עושה לה. קל להגיד, אה? אני לא מדבר על הנעת הכדור, אני מדבר על הלחץ של לפחות להעביר קצת את המשחק לצד של באר שבע. דניס פוליאקוב עם הכדור, נותן אותו לג'ורג' דריבה. השער זהו יואב ג'רפי. ועוד פעם זה חוזר על עצמו אותו דבר, באר שבע בלחץ מעולה. בלחץ מעולה, הוא נותנת להפועל חיפה להרים את הראש ומרוויחה ישר את הכדור. איך זה מתפתח עכשיו? איך שהוא יצא מזה בדש? אגב, באר שבע עומדת בקו הגנה מאוד מאוד גבוה, זאת אומרת בריירו האחורי עומד על החצי, אפילו קצת לכיוון הצד ההתקפי של באר שבע, טיבי הולך עם יוספי על הגב, והפועל חיפה צריכה השתחררות אחת נכונה של איזה דריבל טוב של יוספי או איתה מרנוי, ויכולה למצוא את עצמה במצב מסוכן, קצת בדומה למה שהפועל פתח תקווה עשו למכבי פתח תקווה, אבל לא מצליחה לעשות את זה, הנה אולי עכשיו פעם ראשונה. כדור הזה לעבר יוספי לא מגיע אליו, מגיע אבל לבוגנים. מצרף עכשיו את בן ארוש. כדור לא רע, אבל יוצא לחוץ. פעם ראשונה שבאמת הפועל חיפה מצליחה לעבור את החצי ולייצר איזושהי התקפה, ונועם בן ארוש מכניס כדור מסוכן מאוד. הפועל חיפה צריכה לשחק חכם, באר שבע עומדת גבוה, אפילו מתאבדת עם הלחץ שלה, והשתחררות נכונה יכולה ליצור לה הרבה מצבים מסוכנים. סוף סוף חיפה מגיעה פה לאזור המסוכן, אבל הכדור הזה נעדף וישאר שוב של הפועל חיפה. נכון, לדקה 14, באר שבע ביצעה 3 פעולות בהרחבה של חיפה, לעומת 0 של המארחת. הכדור של פול יעקב. מקבל קמרה כעת. מנסה לעשות דאבל פאס. הכדור שוב שלו. מעביר אותו, מחכה שם יוספי ברחבה. ראינו פה נגיעה ראשונה של סנטוס בכדור אחרי 15 דקות. הכדור מגיע לחתואל בינתיים. אתה, או איזה טעות. יוספי מצליח לעבור. ומוכשל. זו הכשלה של כרטיס צהוב. פעולה גדולה של יוספי. היה פה כמה פעולות. הוא קורא את המסירה האחורה, הפזיזה של חתואל. הוא גם נותן צ'יפ קטן מעל לופז, וגם עושה פה את ההטעה לחתואל. 3 פעולות. של שחקן, שאתה רואה שהוא גם עם יכולות וגם עם ביטחון C, סוחט פה עבירה מסוכנת.
יופי של עבירה, יופי של פעולה של יוספי, שצריך יותר לקחת על עצמו, יותר לגעת בכדור, ואם טיבי נצמת לו לגב, אז לברוח לצדדים, לבוא אחורה, אפילו עד לבלמים, כדי לגעת בכדור ולהיות מעורב. במשחר הקודם ראינו קרן של יוספי שנכנסה לשער, מהצד הזה. זה עכשיו לא קרן, אבל זה זווית קצת יותר נוחה, השאלה אם הוא הולך על בעיטה לשער. די, יכול להיות שזה בין לבין, שהוא הולך לכיוון השער, אם מישהו ייגע טוב, ואם לא, זה הולך למסגרת. אם זה למסגרת, זה גול. זה לא למסגרת וזה לא גול, לא מעריים. 17 דקות מפתיחת המשחק, כאן בסמי אופר, עדיין 0-0. הערב, צ'לסי נגד ניוקאסל. ספורט 2. בררו עם סרט הקפטן. כן, חתואל צובע פה את הצהוב החמישי שלו. כן, חתואל, שחקן מהחשובים ביותר של באר שבע, עשה פה טעות משולשת, גם המסירה לא טובה, גם העבירה על, על יוספי וגם הצהוב החמישי. מיותר. שוב באר שבע מנסה לצאת, אבל זהו, אלה דקות מומנטום של הפועל חיפה. הנה קמרה, נותן הכדור לסנטוס. סנטוס עם כדור הרוחב, זה הפך להיות משהו מגולגל לעבר השער, ובידיים של אליאסי. ניב אליאסי, שוער צעיר שהגיע מהפועל רמת השרון, שהיה בן 18. עכשיו הוא כבר בן 21. עונה שעברה גם כן היה ברמת השרון בליגה השנייה, גם התחיל את העונה כשוער שני, עשה סיומת עונה נהדרת, קיבל מקום בנבחרת הצעירה, וגם העונה התחיל כשוער שני כמחליף למרציאנו, ותפס את העמדה, אחד משוערי העתיד של, של ישראל. איך התחלנו לגדל שוערים פתאום, אה? היו שנים של יובש, ועכשיו כן. כן. מה חסר עכשיו? בלמים, יורם? שחקני התקפה יש הרבה. קמרה בינתיים עם הכדור הזה, נותן אותו לבן ארוש, אלי יוספי. שוב בן ארוש, מאבד את הכדור, חתואל שולח קדימה. ניסיון של ספר להגיע, לא מצליח. הכדור עכשיו של איתמר מוהר. אלי יוספי. יוספי כמובן היום עם מוטיבציה צי נגד, נגד קבוצת האם שלו, שאליה הוא שייך, כמובן רוצה להוכיח, רוצה לנצח אותה. כדור לעבר סנטוס, יש לו את המהירות, אבל הוא נסגר טוב מאוד על ידי אבו עביד. עבירה בזכות הפועל באר שבע. עוד מעט סוגרים 20 דקות. עדיין 0-0. אנחנו רואים את הפועל חיפה לאט לאט נכנסת למשחק אחרי דקות פתיחה רעות. הפועל חיפה יצא קצת מההלם, גם לוחצת, גם מחזיקה בכדור. אנחנו רואים פה את הלחץ הגבוה סוף סוף. עוד עבירה של בוגנים. פעם האחרונה שחיפה ניצחה את הפועל באר שבע בבית היה, הייתה ב-2012. זה 14 שנה, חבר'ה. לא, זה 12 שנה. 12 שנה. עוד ניסיון כושל של באר שבע, מוציא את חיפה להתקפה עם מספיק שחקנים, כאשר מקבל בוגנים. נאוש עושה לו את העקיפה ומסירה לא טובה של איתי בוגנים. אבל מגיע נוי, עמדת בעיטה לשער. הכדור הזה חומק ויוצא לקרן ראשונה במשחק. פעולה מצוינת של איתמר נוי, ראינו אולי
מיני התקפה מתפרצת ראשונה של הפועל חיפה, למרות שקמרה ירד להגנה ולא הספיק להגיע להתקפה. אנחנו רואים אותו מחוץ לרחבה, רחוק מהשאר, אבל איתמר נוי פה משתלט על ההרחקה, עושה פעולה טובה, יש לו רגל שמאל מצוינת, ואולי הפעולה הזאת תכניס אותו למשחק. גם ליוספי יש רגל שמאל מצוינת, זו הרגל שטבעת את כדור הקרן הזה. כרגיל, השופט צריך לבקש מהשחקנים להיפרד. מעדיפים להזיר לפני מאשר לתת פנדל. כן, בוא נראה את הקרן. טוב, השופט שילוח רוצה בכל זאת להזיר את השחקנים. בררו מקבל חזרת הדחיפה מקמרה. קמרה צודק, אבל אסור להגיב ככה. נכון, גם אליאסי היה מעורב באיזו דחיפה קטנה. יאללה, תלחצו ידיים חבר'ה, בואו נשחק. אם כדור קרן לוקח דקה, מה יהיה אם יהיה לנו ור פה? הוציא ארבעה אדומים השנה, אביעד שילוח. שפל את חיפה בהפסד בדרבי. הנה כדור הקרן, כדור פנימה. זה יפה, אבל זה בחוץ. אגב, השופט הזה יחיג את בררו נגד סכנין. אז הם מכירים אחד את השני. רואים פה את איתמר נוי עם הניסיון וולה, הכדור לא מתלבש לו, ונאור סבק יכל לנסות לעשות מספרת, עושה את זה בעמידה. לא מספיק טוב. מה, באר שבע גילי פשוט כאילו נעלמה קצת. כן, המומנטום מתחלף. ונאוש, מחזיר את הכדור הזה לטבעה. עכשיו פול יקום. כמעט לא משתמשים בביטון בצד שמאל. והוא בנרוש. ואני מוריד את הכדור וגם מגיע לכדור החוזר. זה יכול להתפתח להתקפה יפה אם המסירה הייתה יפה. גם המסירה לא מדויקת, אבל הוא היה חייב למסור שמאלה בכלל, לא ימינה. פליפה סנטוס פתח יפה על הקו, היה מרווח. ובוגני משום מה מחליט לחזור ימינה, ובסוף גם לא מדייק. כדור החוץ של באר שבע, מקבל אותו חתואל עכשיו. פותח את זה יפה מאוד. עכשיו נמצא בדש. בדש נותן לעצמו כדור ארוך מדי ומפסיד. כדור חוץ של חיפה. בדש עם איבוד כדור, מה שנקרא לא מחויב, לבד, בלי לחץ, ממש מוסר את הכדור לאורן ביטון. זו גם עבירה על ביטון. כן. בן ארוש. עזיר לדיבה. פול יעקב עכשיו, דניס פול יעקב. בא אלינו ממעצמת הכדורגל בלרוס. כדור חוץ יהיה של חיפה, אומר השופט. ולזה התכוונתי מקודם, שאמרתי שהלחץ של באר שבע כל כך טוב ולפועל חיפה אין פתרונות, אפשר לזרוק את הכדור קדימה וללחוץ שם, אז הנה קמרה סוחט את האוט הזה. אורן ביטון יכניס את הכדור למשחק. הולך לברוספי, לא מגיע אליו, עדיין כדור של חיפה. מקבל בנרוש. לא חומק לחוץ. עכשיו
אחד הכישרונות העולים, השחקן הצעיר הזה, שחקן בית של חיפה. בוגני מצליח לחלץ את הכדור ומקבל אותו חזרה יפה, הופך לצד שני שאולי יקרה משהו. בינתיים נוי מנסה להיכנס ועוד חוץ לפועל חיפה, בהחלט מומנטום של האדומים. כמה מצליח אחרי שהוא מחלץ הכדור, יכול עכשיו גם לבעוט לשער, אבל הוא בועט לשער של האצטדיון ואין שם בכלל שער. כן, כמו שאורי אוזן אוהב להגיד, בועט באלימות. בועט באלימות וברגל של המדרגות. בדיוק, עם ה... אתה יכול להגיד התותבת, בועט, חפש את העוצמה וגם נשכב על הדשא, מקווה שלא קרה לו משהו רציני. פוגש שם את איתן טיבי שלא נגע בו, אבל הוא מרגיש אולי את המפסע. בואו נבחר בינתיים את שחקן החודש. ריבן טריקות? שלכם אתה חייב להתנסה עליי, אה? משפחת ריבן טריקות החדשה. זהירו אותו להתנסה. אני רוצה לשמוע שלוש שנים את המסגן. אלקטרה אינברטר. שקט. גולדסטאר. טוב, זה לא נראה מפסע, זה נראה קצת שריר הירך. למה זה קרה, גילי? שאלה טובה. כבר אם זה היה בתחילת המשחק, היית אומר אולי חימום לא מספיק טוב. אי אפשר לדעת, אבל בוא נראה... אולי זה סתם התכווצות. אתה תראה ספרינטים לא נורמליים מהבחור הזה עכשיו. קמרה כבש 5 שערים לזכות הפועל חיפה, ואתם יודעים, בהפועל חיפה... 5 שערים זה הרבה. כן, שחקן שמסיים חוזה בקיץ, וכבר קראנו שסיכם בקלוז' מהליגה הרומנית. שחקן שהוא בכושר ובזון ושהוא רוצה, אחד משחקני הכנף הטובים בליגה. הבעיה שהוא לא תמיד בכושר, אחד כזה שלא תמיד אפשר לסמוך עליו, קיבל 2 אדומים העונה, 2 אדומים מיותרים. והיום הוא פותח בעמדת החלוץ המרכזי, אמרנו, במקום מלמד ומחליפו אנטילבסקי. מי שעדיין לא קיבל אף כדור הוא החלוץ המרכזי של הפועל באר שבע, שושנאצ'ב. כן, והוא גם שחקן שלא יזוז יותר מדי, אתה יודע, הוא 9 כזה... מהגדולים האלה שעומדים בקו של פעם, 9 של פעם. כן, הוא לא יברח לקווים, הוא לא יברח החוצה, הוא שחקן רחבה. ולכן כל עוד המשחק מתנהל במרכז השדה, הוא פחות מורגש, גם לא ראינו אותו בא לקבל כקיר את הכדור, אז הוא באמת הכי פחות מורגש כרגע. אבו עביד עם הכדור הארוך הזה לעבר חתואל, מנסה לעבור את בן ארוש. בן ארוש טועה, הנה סטויאנוב. אני חושב שהוא עבר את הקו. השופט מראה על הקרן בכל זאת, למרות שנראה לי... אני אגיד לך מה היה. הכוון סימן על קרן, השופט סימן על ביתת 5. הכוון ראה את השופט, אז תיקן את עצמו וסימן על 5, ואז השופט שינה את דעתו וחזר לכדור קרן. בוא נראה. לא, זה סטויאנוב עובר את הקו, תאמין לי. כן, ככה נראה. כדור קרן ראשון להפועל באר שבע. עכשיו נראה את הגודל של הבחור הזה. קזחי. זה בקבוצה הכי טובה בקזחסטן, קיירת. הולכים על כדור קטן לבדש. סטויאנו מעלה את זה. חצי שעה של כדורגל, 0-0. כן, אין מספיק מצבים. ביום רביעי, הפועל תל אביב נגד בשיקטש ברבע גמר היורו-קאפ, שידור ישיר וחי.
בסוף במשחקים האלה צריך את ה... שיש צפיפות וקבוצות קשוחות שעומדות טוב, צריך את ההברקה הזאת, את המהלך, את הפעולה האיכותית, ובינתיים שחקני ההתקפה משני הצדדים לא מספיק מבריקים. לופז נוגח, הוא מרחיק את הכדור הזה, שהוא שנאצ'ב. ויוספי מרבד את הכדור. לופז גונב איזה 3-4 מטר. כל זה בסדר, בינתיים טיבי נותן לבררו. יהיה כדור קשור. של לשים את הכדור הזה. תשמע, אני מסתכל על התפקוד של אלדר לופז. הוא לא עולה היום כמגן בכלל. הוא קיבל כנראה הוראה לשחק באמצע. רוב הזמן הוא הולך לשם. למרות שהוא מדי פעם גם הולך לפינה, לצד השמאלי, אבל זה רק, אתה יודע. בצד ההגנתי הוא קבוע מגן שמאלי. אתה רואה את העמידה שלו עכשיו בקו 4, הוא המגן השמאלי. שבאר שבע מתחילה את הענת כדור בשביל ליצור לה אופציות ולהפתיע את העמידה של הפועל חיפה, הוא זז לכיוון מרכז השדה כדי ליצור עוד אופציית מסירה במרכז, ובעצם התנועה הזאת אף שחקן בעצם לא מלווה אותו והוא נשאר פנוי. זה הרעיון, שחטואל יורד טיפה אחורה לעמדה של לופז בקו שמאל. אז הנה עכשיו הוא משתלט על הכדור ומקפיץ אותו בקטנה. הכדור הזה לעבר כמרה, לא מצליח להשתלט עליו, אין שריקה. או יש ריקה, יש ריקה לעבירה על כמרה. מצרח הדקה של טיבי. מפה לשם נותרו לנו 12 דקות למחצית הזו, מחצית דלה באירועים ליד השערים. כן, וראינו מסירה פשוטה מקודם לשושנצ'ב שישמש כקיר, אז ג'ורג' דיבה נפל עליו ודי מסתדר איתו טוב מתחילת המשחק, ובאמת אם הוא גם סטטי אבל הוא גם לא מצליח לשמור קיר אז אין לו תרומה בעצם. כמרה החליט שהייתה עבירה עליו אז הוא משכב. עכשיו הוא חוזר, כדור לטיבי ובררו. יד אבו עביד יכול לשחק גם מגן גם בלם. חטואל הרבה זמן לא נגע בכדור, הפסיד אותו לבוגנים. למה לכדרר את הדרך הזו, בשביל מה? מה קרה לבאר שבע אחרי 10-12 הדקות הראשונות? כן, זה, אתה יודע, זה היפה בכדורגל, המומנטומים מתהפכים ולא תמיד יש הסבר למה זה קורה. אתה יודע, זה לא שהיא הבקיעה וחזרה אחורה פתאום. זה משהו מנטלי. משהו מנטלי, הפועל חיפה קיבלה אומץ, ראתה שאפשר לשחק, העיזה קצת יותר, והמשחק הפך לשוויוני. עדיין שוב לחץ גבוה של הלבנים מבאר שבע. יכול להיות מהלך יפה עכשיו, כאשר הילד יוצא עם הכדור הזה, מצליח להעביר אותו ליוספי, יוספי מחטיא את הכדור לסנטוס. סנטוס הולך לרגל ימין, בועט! וואו! עוד ניסיון אחד, הפעם זה בחוץ. זו הייתה התקפה היפה במשחק, שהתחילה מדאבל פס של נועם בן ארו, ששובר את כל הלחץ, וראינו, אנחנו רואים פה את נועם בן ארו שמוביל את הכדור, משחרר בזמן ליוספי, שגם הוא משחרר בזמן לפליפה סנטוס, הוא עושה פה את ההטעה לו, אבו עביד יכל גם לנסות לשחות פנדל, להיכנס לאבו עביד ברגל שהוא שלח וליפול, בסוף הוא מנסה לסיים, ואליאסי בעצירה טובה. מיקום טוב מאוד של השוער הצעיר. כן, וראינו את הדלילות במרכז השדה של באר שבע בפעולה הזאת, שנועם בן ארוש מוביל את הכדור, וגם סטויאנו וגם אליאס בכלל לא בתמונה של מרכז השדה. שוב איתי בוגנים, באחד על אחד בוגנים. מנסה לקו, לא מצליח, אבל מעביר את הכדור לסנטוס! ושוב סנטוס לידיים, מה אדוני? אדוני, מצבים כאלה נופלים פעם במשחק, לפעמים גם זה לא. בוגנים באחד על אחד טוב, רואה שהוא לא מצליח לעבור את השחקן, אז הוא מרים, אפילו הליבר קצת, אבל מדייק מאוד עם הרבה רגש. וסנטוס יכל לבעוט בנגיעה, משתלט אחד, מסדר לעצמו די טוב, אבל פה בועט לא מספיק טוב. אולי זו הסיבה שלסנטוס יש רק שער אחד השנה.
ואתה מצפה משחקן התקפי כזה לתת יותר. כן, אחד מהשחקנים הדי מאכזבים העונה של הפועל חיפה, שחקן רכש שבא בציפייה גדולה, די מאכזב. אבל עצם זה שהוא כבר מגיע בשתי התקפות האחרונות לשני מצבים טובים, זה כבר סימן טוב. דקה 37 והכדור של בררו. גם הוא לא מצליח למסור כמו שצריך. הכדור הזה נשלח לעבר קמרה, ינסה להשיג אותו, לא יצליח. כל הניסיון של טיבי. אבו עביד כעת. ספר נוגע בכדור, אבל המסירה שלו נעצרת. חיפה ממהרת להחזיר את הכדור, יוסף עם החיק לחוץ. יפה, ועכשיו הפועל חיפה עושה את הלחץ שבאר שבע עשתה לה בהתחלה, יפה לראות את זה. באר שבע, זה יפה לראות קבוצה לוחצת, ומצד שני את הקבוצה השנייה מנסה להשתחרר מהלחץ הזה על ידי הנעת כדור. באר שבע כמעט הצליחה, אבל גליץ' טוב שם של יוספי ולפני כן של סבג, מנע מבאר שבע את החלצות הזאת מהלחץ. סנטוס מחלץ הכדור הזה לאחור, לנוי. עכשיו דיבה מצטרף לחברים שלו, שולח את הכדור הזה. סבג קופץ ולא מגיע, אבל חמרה נמצא שם, מאבד את הכדור. זהו אבו עביד לשוער שלו. עדיין 0-0 כאן. אבל יהיו גולים, שמע לי, יהיו גולים. לופז, נותן את הכדור לחתואל. חתואל מקבל שמירה חזקה מאוד של המגן הצעיר הזה בנרוש. עכשיו טיבי. בררו. את טיבי נותן את הכדור הזה ללופז. נותן לחוץ על ידי בוגנים. סטויאנו מנסה להעביר לשושנצ'ק, יורד לדשא, אין שריקה לעבירה, זהו יוספי. שושנצ'ק על הדשא. מקבל ביטון בצד שמאל. פול יעקב. איתמר מוי. עכשיו סבק. לא היה מעורב כל כך עד עכשיו נאור סבק. פתאום. כמה רע. בצד ימין בנרוש כבר פותח. כדור טוב של סבק לכמה רע. יוספי כעת. ובנרוש מתחילים מההתחלה. הפועל חיפה בהנעת כדור טובה, עכשיו יש תזוזה, יוספי בורח לקו, אנחנו רואים את איתמר נוי פתאום פותח כמו בלם שלישי. מתחילים לזוז, לשנות מקום, ובאר שבע מתקשה עם ללחוץ את החילופי מקום האלה. הכדור לג'ורג' טיבה. סוגרים את הדקה 40 למשחק. תמיד טוב שיוספי מקבל את הכדור מבחינת חיפה. משחרר את הכדור מהר לבן ארוש. שוב יוספי. דיבה לפול יעקב. התורה של באר שבע, בדש מצד ימין. בררו. אליאסי הסתבך עם קמרה. כדור מגיע לבוגנים. נוי. עכשיו הפועל חיפה עושה את הלחץ טוב, היא זיהתה שאבו עביד נשאר כבלם שלישי, מה שאתה זיהית מהדקה הראשונה, יורם.
כדור הזה לעבר סנטוס, מוגח את זה שוב לידיים של אליאסי. כן, ויוספי פעולה טובה, בורח ימינה בדקות האחרונות, ומשם יותר קל לו להכניס את הכדורים המסוכנים שלו. וסנטוס היום מסוכן, בינתיים עוד לא הבקיע, אבל עושה רושם טוב בינתיים. הנה בבקשה, זור ברקת. חתואל מגיע לכדור הזה ובורח מאחד, בורח משניים, עד שזה נגמר בעבירה. כדור חופשי להפועל באר שבע, מקום טוב, לבועט שמאלי, גם לימני, אם רוצים. שני המפגשים האחרונים בין הקבוצות, הפועל חיפה לא הצליחה לכבוש נגד הפועל באר שבע. בואו נראה את הכדור החופשי הזה. כדור טוב. נגיח הרע. כדור חוץ. קבוצה של ברדה פתחה טוב מאוד, ובינתיים שימו לב, ביום רביעי בליגה הצרפתית, פריס סן ז'רמן ברבע הגמר הגביע הצרפתי, פריס סן ז'רמן נגד נים. להבדיל מניס. שלושה עשר מפגשים כאן באצטדיון הזה, האחרונים באר שבע בלתי מנוצחת כאן מול הקבוצה הזו באדום. לא, עם שניים זה יהיה קשה, יוספי אבל מצליח לברוח ונתפס על ידי ספר. כשאתה בתקופה טובה ואתה עם ביטחון, אז גם הקטנות האלה אתה מצליח אותן. אתה מכיר את זה, היית שחקן כזה עם הכדור בין הרגליים. יוספי בועט. כדור מסובב פנימה יפה מאוד, ועצירה גדולה ועוד קורה אחת. וואו, זה היה הכי קרוב שאפשר, וזה הופך להתקפת נגד. אנחנו נראה בהילוך חוזר עוד מעט את המצב הזה. בינתיים יש כאן עבירה ויהיה גם כרטיס צהוב. סובב, יוספי מכניס כדור מצוין, קמרה עם הנגיחה הראשונה. נאור סבג עם הבעיטה. אליאסי ממש מגיש את הכדור לנאור סבג, שאולי בהחמצת העונה כאן ממש יותר קשה להחמיץ את זה. רק פס קטן, איך אומר אורי אוזן? כן. באלימות. כן, הוא ניסה לתת באלימות. פס קטן, יצא לו פס גדול. איזה החמצה. אבו עביד די עם הכדור הזה, נותן אותו לאליאס, מניע לבדש. דקה אחת תוספת זמן למחצית הזו. את בדש אנחנו צריך לראות יותר, נראה תמיד כזה, אתה יודע, יש לו שפת גוף לא מספיק טובה, צריך לקחת על עצמו יותר, לא במחצית לא מורגש, ושושנאצ'ב בכלל זה סטטיסט בטח. ניצב, זה תפקיד ניצב. כן, ובאר שבע אחרי הנפילה עם סלימני והנפילה עם קלימלה, אתה יודע, כל פעם הולכים על חלוץ זר, וגם זה לא נראה מי יודע מה בינתיים. חלוץ זר אתה בודק רק לפי דבר אחד, המספרים. אני מנסה גם לראות דברים אחרים, לראות בישולים, לראות טכניקה, לראות החזקת כדור, יצירת מצבים, סחיטת עבירות, אתה יודע, יש הרבה דברים להסתכל עליהם, אבל בינתיים לא רואים משהו מיוחד, נגיד, בעדינות. טוב, הגיע רק בינואר, תשמע, אתם עוד הזמן.
זהו, זה נגמר, 45 הדקות הראשונות, תיקו 0, מאכזב במחצית הזו, אבל יש פה מאבק קשה בין שתי הקבוצות הללו. לא בעניינים, אז עולה אמיר גנח בן ה-19. כן, חילוף 16. חילוף טוב של ברדה שחי את המשחק, כמו תמיד, מגיב למה בזמן. למה אמרתי רוני לוי? למה? מגיב בזמן, ברדה חי את הקבוצה שלו, מעביר את חתואל מאגף שמאל לעמדת החלוץ המרכזי, וגנח הצעיר ייכנס באגף שמאל. יופי של חילוף בעיניי, נראה אם זה ישפיע על המשחק. גנח שחקן עם דריבל טוב, אבל יהיה לו מצ'אפ לא פשוט במאבק מול נועם בן ארוש. ליאב נחמני, מה אתה מדווח לנו? אלניב ברדה רוצה יותר מהירות בחלק הקדמי, ככה גם אומר לשחקנים בחדר ההלבשה, זו הסיבה לחילוף. שושנאצ'ב, מבחינתו, אומר בצוות המקצועי, פשוט תקע את החלק הקדמי, משנים את הסגנון. בינתיים חילוץ תוך כדי עבירה על יוספי. זו אליאס שבא אליו אל הרגל. אורן ביטון מוכן לבעוט, עושה את זה די מהר לכיוון קמרה. טוב, אתם יודעים שיש רק שחקן אחד בעולם שמותר לו לשחק עם היד. הוא לא ליברי, ולא היה ליברי. הפועל באר שבע, בניסיון הראשון שלה במחצית השנייה הזו. קבל ברירו. הסטטיסטיקה, אנחנו מקבלים סטטיסטיקה על שושנאצ'ב. רק שנייה אחת, בואו נראה את ההתקפה הזו. ניסיון יפה של סויאנוב, לא עולה בסופו של דבר כמו שהוא רצה. קמרה עם הכדור. אז נגעתי בשושנאצ'ב שהוחלף במחצית, יש לי מסך הכל שלוש מסירות בלבד, ובשישה מאבקים הפסיד את כולם. היחיד בשדה שהפסיד את כל המאבקים שלו הערב, וזה שחקן שאמור להיות חזק, שחקן גבוה עם סייז. זה באמת גם הסטטיסטיקה מידע על האכזבה. בינתיים בוגנים מנסה לרוץ אחרי הכדור הזה, יכול להשיג אותו, עדיין בוגנים. עכשיו זה נעדף לחוץ וישאר של חיפה. כן, וטיבי שכבר בן 37, והוא לא מהיר כמו לפני 10 שנים, ועדיין מספיק מהיר. וגם אז הוא לא היה כזה מהיר. לא, כבלם הוא מהיר לבלם, אבל אתה רואה שגם מול בוגנים הצעיר שנחשב מהיר, הוא מספיק להגיע אליו חזרה. טיבי לא משנה בין כמה הוא יהיה, יהיה קשה לעבור אותו. בינתיים אליאס. פעל לה ידי קמרה. הכדור אצל בררו. עולה לטיבי. יש כאן תיקול טוב. שוב חיפה עם חתואל. עם הכדור הארוך הזה שיוצא לחוץ. רוני רוצה לדווח לנו על הסיפור של ההחטאה של סבק. מה קרה? אז ככה, עם הירידה להפסקה, אז כמובן שהוא קיבל ככה חיבוקי נחמה, אפשר להגיד, מהצוות, וכמובן שלא מתוסכלים שהכדור הזה לא נכנס, אבל ניסו לקחת את זה קצת בקטע של צחוק, ואומרים שרק שבוע שעבר נולד לו ילד, אז אולי הוא עוד לא יתאפס, אז כמובן נאחל לו מזל טוב, ושהכדור הבא ייכנס. בינתיים, קמרה מתחיל שוב מהלך. הוא ככה מקווה לפאול, כי הכדור היה קצת ארוך וברח לו. סבג היה צריך להכניס את זה עם הסרוך של הנעל, לא עם הנעל. עם הצ'ופצ'יק הקטן מהפלסטיק בסוף. אבל זה קורה. כן, יש פעמים שאתה, אתה יודע, נותן איזה גול, שאם יתנו לך עוד 10 פעמים לא תצליח לשחזר אותו, ויש פעמים שלהפך.
בינתיים יש שחקן של חיפה על הדשא שם. קמרה, שמחזיק את הרגל עוד זכר לביתה שראינו במחצית הראשונה. שילוח בא לבדוק את המצב, בוא נראה כאן. הוא דורך לא טוב על הרגל, אה? אנחנו בוחרים את השחקן המנצח. המסך מרצד, תעלו ליגה. TCL, מותג המסכים שכבש את ישראל. טמבו, הצבע של ישראל. הרמיטאז' חוויה שעושה את ההבדל. זו פציעה שנייה של קמרה במשחק היום. גל הראל שם לצידו של רוני לוי. השאלה באמת אם זה פציעה מהמחצית הראשונה, שזה פציעה אחרת. כאן, הוא סובב, כן, סובב כן. את הקרסול. כן, אז זה לא קשור לפציעת שריר שלו מהמחצית הראשונה, הוא באמת סיבב את הקרסול. וצריך לראות אם הוא יוכל להמשיך על זה. אני כבר רואה שם את ניב טובול הצעיר ומותח את דבריו. זה יהיה חילוף. כנראה שקמרה לא יכול. ניפטובול הוא שחקן בית בן 19. אתה יודע, היום כל אחד שמגיע שנה לנוער כבר קוראים לו שחקן בית. מרוב ששחקנים עוברים בין מחלקות נוער, אין באמת שחקן בית בודדים שמגיל 10-11 מתחילים ועולים לבוגרים. משחק בנוער של מכבי חיפה, של קריית שמונה. הגיע עונה שעברה לנוער של הפועל חיפה, שנתון 2004. המאמן לוחש לו, אז שואלים את השחקן, מה הוא אמר לך? הוא אמר לתת גול. צחק עם ביטחון, אל תפחד, תיקח עליך, תנסה, אני מאחוריך, לך תהנה. רוני, דברי אלינו. אז זה אולי הדבר שהכי חששו ממנו כאן בהפועל חיפה, שעם כל הפצועים שגם ככה ישנם, אנטילבסקי, מלמד בהתקפה, עכשיו גם קמרה יוצא, מאוד חוששים מזה, בינתיים ניב טובול, שחקן מהנוער, יקבל את ההזדמנות ויחליף אותו. מספר 16. וכבר התקפה של באר שבע, מי מתאושש ראשון. סטויאנוב שם, סוחט קרן. כן, וההתקפה שמתחילה מאיתן טיבי, שיפה יוצא עם הכדור, ראינו אותו חצי ראשון, נותן את הצ'יפ הזה לסכר. חלק מהמוחיות שלו, חלק מהמוחיות. יפה יצא עם הכדור תחת לחץ ומצא את סטויאנוב, שקצת התברבר עם הכדור, אבל סחט קרן בסוף עם העקב הזה. קרן ברגל ימין, קצת נמוכה מדי. תהיה עוד אחת. סוירנוב מוכן לבעוט. לא, מבטר. נרגן אחיבת. קיצה כדור יפה. ספר הכין את הרגל. זה מצב מעניין, הפועל חיפה כאן אם הכדור היה עובר, אבל אם... זה מהלך יפה. שחקן. הרבה שחקנים מחכים לכדור הגובה הזה, ביניהם גם חתואל בתוך הרחבה. כמו בפתיחת המשחק, באר שבע פותחת לא רע, אבל הסיומות. כן, התקפה טובה שגנח בונה, אנחנו רואים את הדריבל, את הזריזות שלו, הכדור דבוק לרגל, אחלה שחקן, אמיר גנח. הנה הוא כאן. וזה לא פשוט לעבור את נועם בן ארוש, ראינו את חתואל מתקשה מולו, איזה, הוא נותן לו השחלה בין הרגליים, כמו שרואים בפבלות בברזיל. ובסוף, אם הרמה של לופז הייתה קצת יותר גבוהה, היא הייתה פוגשת ראש לבן ברחבה, אבל כמו שאתה אומר, באר שבע בפתיחה טובה, כפי שעשתה בתחילת המשחק. דן
דקה 55, זה סוגר 10 דקות במחזית השנייה. שוב, טיבי שולח את הכדור שלו שמאלה. אז מחזיר את הכדור, הוא עביד, הכדור מסוכן. מה, טיבי, יש לו איכויות. לופז מעלה את הכדור שלו. יש פה עבירה על השוער, כמובן, עבירה של לופז על ג'רפי. חטא ועונשו. גם לופז נפגע קצת, הוא לא התכוון לפאול הזה. אינטר מיאמי ומסי רוצים לראות יום רביעי, תקומו בשלוש בלילה מול נשוויל. מלמד במרכז, סרדה לידו, סרדל, ודה, חמיד. פרמוט, יהיה לנו איזה גול לנחמה? אם יהיה גול אחד, יהיה לנו עוד. רק שיגיע הראשון שיפרוץ את הסכר הזה. בינתיים גם לופז וגם ג'ירפי בסדר. יוספי בא מאחורה, מכניס את הרגל על גנח. יושב היותר דומיננטית עכשיו, חיפה לא מצליחה לייצר התקפה. מה זה? ג'רפי לא היה סגור אם מותר לו לתפוס ביד או לא. אם הוא קיבל את זה כמסירה או בטעות, הוא מעדיף לא להסתכן ומרחיק את הכדור ברגל שמאל. הפחות טובה שלו וחכה לא מספיק טובה. יוספי בטוח שהכדור שלו, אבל זה לא מה שהשופט חושב. אפילו אכבר להרגיע אותו קצת. שני חברים מאותה קבוצה, צריך להגיד. סנטוס. סטויאנוב. מרים את הרגל גבוה, ועושה עבירה. קצת יותר מדי עבירות במשחק הזה לטעמי. הוא לא מרים כזה גבוה את הרגל כמו שדיבה מוריד את הראש, אבל בכל זאת הוא נותן לו מכה וזאת עבירה. סבק לא מצליח לעבור. משחק נעצר שוב. בואו נראה מה קרה פה, זה היה בלי כדור והכרטיס כבר בידו של השופט אביעד שילוח.
בואו נראה את זה. כן, בררו על יוספי. בא לסגור איתו חשבון, מה שראינו פה... מקודם, כן, אמנו הזה שהיה ביניהם. בררו מקבל אדום. אדום חמישי שמוציא השנה אביעד שילוח. הוא החיק אותו גם נגד סכנין. אמרנו את זה קודם. וזה היה הקטע פה ליד הקו כשיוספי זרק את הכדור וברר הוא נתן לו דחיפונת קטנה ויוספי יגיב כמו שהגיב ותראו איך זה נגמר בסופו של דבר. הנה ככה זה היה האירוע. הופ, כדור אחד, עכשיו מגיע ברר, נותן לו קטנה, מחזיר לו יוספי. לא אירוע נגיד. אבל אחרי זה הם המשיכו עם החילופי דברים, מה שנקרא טרשטוק, ואז בררו נותן לו את הקטנה הזאת. ראינו את בררו במחצית הראשונה גם רב עם קמרה שם בקרן, שחקן אל ארגנטינו, והוא חמזג. חמזג וחסר אחריות, משאיר את הקבוצה שלו בעשרה שחקנים. היום שגם יש את עבר, אין מה להתווכח. זה קורה מוקדם במשחק, יש עוד חצי שעה של כדורגל, נראה אם חיפה תוכל לנצל את היתרון המספרי שלה. כן, ושייצא, הרי השופט לא יבטל את ההחלטה, שייצא כבר החוצה וייתן למשחק להמשיך לזרום. שחקן חסר אחריות. תשמע, מה שהוא עשה שם ליוספי זה לא נגיד איזה עבירה קשה או משהו כזה, אבל עבר מאשר את האדום, איתן שמואלביץ' ונתי דוטן שם. עבר אישר את האדום, לא האדום הישיר הראשון שלו. כן, חוותה בראש ללא כדור, אמנם לא משהו דרמטי, אבל מספיק כדי להוציא את הקפטן החוצה. ויאללה, שיפנה את הדשא כבר, זה, אתה יודע, בלתי נסבל. טוב, אני רואה שבאר שבע רוצה לעשות חילוף ולהכניס למשחק את עדן שמיר. יש מחסור בלמים. גם עדן שמיר וגם אור דדיה מוכנים לעלות. מי מחליט עכשיו ברדה להוציא? יוצא סטויאנוב, עולה דדיה. אנחנו בוחרים את השחקן המנצח. דלתות פנדור, דלת הפנים המועדפת ביותר בישראל. סימן שלא התפשרתם. אני אגיד לכם יותר מזה, טורנדו אינברטר במחיר של מזגן רגיל. גם באינברטר, טורנדו לוקח. עזבו אותנו עם כך סטויאנו וספר. עדן שמיר ואור דדיה על המגרש, דדיה 30. תכף נראה איך ברדה מסדר את באר שבע עם החיסרון המספרי הזה. וכמובן ראוי לציין את בריירו עם האדום השלישי שלו, העונה מלך האדומים של הליגה. עדיין יוספי יורד עוד פעם אל הדשא, בא אליו אדגר לופז ושוחח איתו. תשמע, לבאר שבע עכשיו נקודה כאן זה דבר טוב. כן, קצת פראות מצילו של לופז. ואגב, לופז זה שחקן יותר פרובוקטור ובעייתי מבריירו. לופז כל הזמן מחפש את הקטנות וטרשטוק. ליאב נחמני, דבר אלינו. טוב, ראשית יש כעס בספסל של הפועל באר שבע על בריירו, ואומרים בפירוש פעולה לא אחראית. בהתחלה עוד ניסו לברר מה היה, ואז כשהבינו שהיה משהו ביניהם, פשוט מדברים על חוסר אחריות, וזה הוביל את אליאני ברדה להכניס את דדיה לאגף הימני, ממש בלי חימום, ואז הוא הסיט את אבו עביד לעמדת הבלם. אורן ביטון עכשיו. מוי, מחזיר את הכדור שלו לסבק.
קהל לא מרוצה מהחזרת הכדור הזו. שוב נאור סבק, מסירה לא טובה מאז הפספוס שלו, כבר יבט שניים. מתי עם חתואל? מתבך חתואל. נאור סבק נותן לכדור ליוספי. יוספי כדור העומק לעבר סנטוס. מגיע בדש. כן, אז אבו עביד עבר מעמדת המגן הימני לעמדת הבלם לצידו של טיבי, שאור דדיה נכנס לעמדת המגן הימני. דדיה שחקן שעזב בתחילת העונה לליגה הסקוטית וחזר בינואר האחרון. נכנס לעמדת המגן הימני, שבמרכז שמיר ושי אליאס, גנח בשמאל, בדש בימין וחתואל חלוץ. 4-4-1. נאור סבק מקבל את הכדור. הולך אותו לסנטוס. עכשיו ביטון. שוב סבק. יוספי. יוספי הולך לשמאל. ביטון. שוב יוספי. עוד טוב ימינה. סנטוס בן שניים. איזשהו מציע לחלץ את זה. אורן ביטון מתפנה בצד שמאל. נאור סבק. לא הולך לו. עוד כדור לעבר חתואל, וזה יוצא לחוץ. כן, ורוני לוי זוהם פה על הקו על נאור סבק, על העיבודי כדור האחרונים. נאור סבק מהמצטיינים העונה בהפועל חיפה, שהצטיין עונה שעברה באשדוד. קצת פחות טוב, ואמרנו אולי ההחמצה הזאת הרערה לו קצת את הביטחון. צריך לחזור עם כמה מסירות פשוטות, לחזור ליכולת שלו. ליאב, עוד משהו על בררו? כן, בספסל של באר שבע כועסים גם מעבר לזה, כי זה אדום שלישי ישיר של העונה, המשמעות היא שלושה משחקים בחוץ, זאת אומרת שהוא מחמיץ גם את מחזור הסיום של הליגה הסדירה וגם את שני המשחקים הראשונים בפלייאוף העליון. רע, רע מאוד מבחינת באר שבע. בינתיים נוי שולח את הכדור קדימה. עוזרים ליוספי. על פיו יישק דבר. תנו ליוספי את ההזדמנות שלו. בינתיים סבק. דרך את זה ימין הטוב. סנטוס עולה לכדור הזה, לא מצליח, והכדור בידיים של אליאסי. לא שקט בררו. אפשר להבין למה הוא היה צריך את זה. כדור החוץ של הפועל באר שבע. התחיל לנצנץ איזה 0-0 במשחק הזה. חיפה מאוד לא מדויקת במסירות שלה. עכשיו סנטוס מקבל. מגיע לכדור הזה יוספי, מצליח להעביר אותו לצד שני. כדור חוץ של האדומים. גל הראל בתכנון שם עם רוני לוי. כן, אולי צריך לחשוב על איזה חילוף התקפי. כל חיפה תפספס אם לא תנצח את המשחק הזה. איתמר נוי עם הכדור הזה, כדור יפה מאוד שלו. יש לה בצד ההתקפי את עודד צ'וקול, שראינו אותו כבר כובש שער ניצחון בטדי סיבוב קודם, שחקן עם רגל שמאל שמשחק בצד ימין. יש להם את בר לין שמושל ממכבי תל אביב,
גם שחקן עם רגל שמאל, טכני מאוד. ואפשר להוציא שחקן אחורי וקצת להמר. אתה ביתרון... לא, שחקן. נראה לי שרוני לוי יאמר. לא, אבל אתה ביתרון שחקן, זה לא כזה אימור. ברדה פתח ככה את המשחק. גם מלול וגם ברלין עושים את החימום שלהם. באר שבע מבזבזת זמן, וזה מוקדם. 20 דקות נותרו. חתואל מנסה להגיע לכדור הארוך הזה. חתואל בן שניים, נעצר בעבירה על סף הרחבה, מטר וחצי או שני מטר מן הקו. מקום טוב לבועט ברגל ימין, אם הולכים על ביתה לשער. נוי שנכנס בו. לופז ובדש ליד הכדור. גם כאן עכשיו. כן, גנח בסופו של דבר ובדש. תהיה גנח. אבו עביד, שמיר, מחכים לכדור הזה, האם הוא הולך לשער? הולך נמוך. באר שבע מאוד תוקפנית כאן. עוד הזדמנות אחת. והכדור בידיים של ג'רפי. התחיל את המהלך עכשיו, פליפה סנטוס. מאור סבק ליוספי. חטובה ימינה. כן, אבל נועם בן ארוש מרים את הראש למי להרים, ואין לו, אין נוכחות ברחבה, עכשיו נכנסים קצת. אין מספיק נוכחות להיכנס לרחבת באר שבע ולסיים את הכדורי רוחב. ודווקא במחצית הראשונה הפועל חיפה הייתה יותר מסוכנת מאשר היא עכשיו שהיא ביתרון מספרי. הכדור של דיבאם. כדור יפה מאוד. עוזר לבן ארוש. אני רואה את המשחק של הילד הזה. זה מיועד לביטון, לא מגיע אליו. זה פייטר הנוי הזה. פול יעקב. יוספי עם הכדור. סנטוס כעת. את הכדור לעבר יוספי, לא מגיע. גם סנטוס לא מגיע. ואוטדיה. גם אוטדיה מסתבך עם זה. קובו חוזר לג'ורג' דיבה. תמר מוי כעת. רואה את ביטון בצד שמאל. ביטון מהר מהכדור לסנטוס. מה הוא עושה, תגיד? זאת אומרת, המוח לא יכול להחליט שני דברים יחד, נכון? זאת אומרת, לא יכול להחליט גם לבעוט וגם למסור באותו זמן. ניסס לא היה מספיק החלטי. והנה שני השחקנים שציינתי נכנסים עכשיו.
שחקנים עם רגל שמאל. אתם בוחרים את השחקן המנצח. מהבמאי האגדי, ג'נאו והאלמנט החמישי. דוגמן, בקולנוע. יש מוצרים שיש רק בשופרסל. המותג הפרטי. יותר מוצרים באיכות מעולה ובפחות כסף. הלוואה? קודם כל פועלים. קחו הלוואה דיגיטלית בפועלים והכסף אצלכם בתוך דקות. עודד צ'קול מחליף את איתי בוגנים. כן, אז זה על העמדה, כנף ימין, ובוגנים עם רגל ימין, צ'קול עם רגל שמאל. ברלין מחליף את נאור סבק. מחליף את נאור סבק, שזה חילוף התקפי, כי ברלין הוא שחקן קישור התקפי מן פליימייקר כזה, יותר התקפי מן נאור סבק. וטורג'מן עכשיו מחליף את חטואל, שזה גם חלוץ בחלוץ. והזמן, רבע שעה לסיום. 0-0. פועל באר שבע עם ארבעה חילופים עדנה. בשתי הפעימות האלה. הוא מגיע לפדש. מסירה די מפתיעה שלו. כל חיפה כבר מסודרת בהגנה. יודעים על יכולת הכיתור של גנח. כיף לראות אותו, את גנח. כן, בהחלט, שחקן. הנה פדש. פדש מוכשל. אין שריקה. אין שריקה. פדש מנסה להבין את האירוע. כן. יש פה עבירה ברורה. הייתה כאן עבירה של ברלין. הנפילה של פדש הייתה קצת תיאטרלית, ושהיא לא חיכה לסימון מהכוון, והכוון לא... שהיה קרוב, היה צריך לסמן על עבירה, הוא לא סימן, ושילוח הלך איתו. בינתיים ג'ורג' דיבה עם הכדור. אותו לנוי. שרפת פיתון לסיפור. פול יקור כעת. יוספי. יש שם את הילד בצד ימין. וזה חוזר שוב לנוי. וגט הכדור יפה לביטון. ביטון מעלה את זה לא רע בכלל. לשם! יוספי, יוספי, יוספי! לא חוגג, לא קופץ, לא מזמר. הפועל חיפה עולה ל-1-0 עם עבודה נהדרת של אורן ביטון באגף שמאל. איזה בישול נהדר, יוספי נוגח כמעט באין מפריע. ואנחנו עם 1-0 באדומים. כן, ואורן ביטון שהצד החזק שלו כמגן שמאלי זה הצד ההתקפי, כמעט ולא תמך היום בהתקפה, אז הפעם הוא מצטרף סוף סוף ויש לו קרוסים, אולי המגן השמאלי עם הקרוסים הכי טובים בליגה. מכניס פה כדור נהדר ויוספי מסתנן, אנחנו רואים שהוא יכול להיות גולר, נכנס נהדר ומסיים מצוין בראש. אנחנו רואים פה את איתה מרנוי מוציא נהדר את אורן ביטון, שיכול אפילו להתקדם, אבל הוא מחליט להגביה כל הרמה שלו בצבע, ואורן ביטון גובר על אלדר לופס, שכל המשחק עסוק בדיבורים ושטויות. שם את הראש, יוספי עולה נהדר, מדויק, יופי של גול. שער צ'יה עונה, ממש יכולת צי של יוספי, שבאמת מממש את הפוטנציאל שלו, עונה נהדרת, גם עד הגול הזה. וזה לזכרו של אחד ההרוגים במלחמה, אם אני לא טועה, זה דוד ססון. שזה תמיד יפה לראות את המחוות המרגשות האלה. ואורן בי... ותומר יוספי באמת מעבר לשער הזה, שבסוף זה מה שהזכרו לו, כל המשחק הוא טוב, הוא לא מאבד כדורים, סוחט עבירות, באמת השחקן הכי מסוכן תמיד, והגול הזה כמובן מעל הכל. עכשיו אין ברירה לבאר שבע אלא לשחק קצת יותר התקפי, וזה אומר שהיא תחשף מאחור. כן, ומיד עם השער הזה של יוספי, ברדה מזעיק את קניונס מהחימום. הוציא את אבו עביד. אבו עביד. חילוף התקפי מאוד.
דיינר קיניונס הקולומביאני, שחקן התקפה מובהק, יחליף את יד אבו עביד, הבלם. קיניונס לובש מספר 10. כן, קיניונס הגיע בינואר ביחד עם שושנאצ'ב, גם עוד לא מספיק הביע את חותמו, שחקן עם רגל שמאל בכנף ימין. והכדור הזה בחוץ והזמן עובר ויש לנו 10 דקות נטו. מאוהר משהו. אולי נגיע עד יד חנה. עכשיו תשמעו את הקהל של חיפה. חיפה בשלב הזה, אם התוצאה הזו נשמרת, עולה למקום השלישי. יואב קץ יהיה מה זה מרוצה אם זה יישאר ככה עד סוף העונה הרגילה. בדש מרחיק. נשאר של חיפה. מצידו זה היה שם שי אליאס שירד לעמדת הבלם מאז שאבו עביד הוחלף. אתם רואים שאחוזי החזקת הכדור התהפכו קצת לטובת חיפה, זה עמד ההפך קצת במחצית הראשונה. כן, מן הסתם, אחרי ההרחקה של בריירו, הפועל חיפה השתלטה על המשחק לגמרי. ולכן הסטטיסטיקה הזאת. עדן שמיר מתפקד כבלם עכשיו. לא, הוא מכסה את טיבי שיוצא יפה עם הכדור עוד פעם. טיבי עושה את זה טוב, הפעם קצת לא מדייק לכיוון אלון תורג'מן. שבע דקות נותרו, בלי תוספת זמן. הוא חומק לחוץ. דדיה מחזיר את הכדור למשחק. אל קיניונס. איתו סנטוס. טעות של קיניונס. צ'קו יוצא קדימה. יוספי רוצה לכדור. הביתה מ-35 מטר, הלו. הביתה יומרנית קצת, אבל אתה רואה איך הוא מוביל את הכדור, קרוב לרגל, רגל שמאל טובה, מסיר קצת בתנועה את יעקב בריאון. כאן שנה שעברה שיחק בנוף הגליל, לא הייתה לו דווקא עונה כזאת מוצלחת, אבל הפועל חיפה מחליטה לקחת אותו כשחקן סגל רחב.
מקבל מדי פעם את הדקות שלו. עודד צ'קול. עודד צ'קול, שחקן רעב, וראינו שיש לו, יש לו מה למכור. אם חיפה לא תצליח לנצח את המשחק הזה, היא תרגיש פספוס מארץ הפספוסים. כדור הזה מיועד עכשיו לדדיה בצד ימין. יוספי נוגע אחרון. דדיה היה פעם שחקן הרכב בפועל באר שבע. גם הוא וגם יוספי שגדלו במועדון, תמיד היו... היו ביקורות עליהם, היו קצת אפילו... לא היו אהודים במיוחד בקהל. ויוספי שיצא, עשה צעד ענק מבחינתו, דדיה ניסה את מזלו בחול וזה פחות סלח. בינתיים... נוי בסוף. תמיד מגיע נוי. הבחור הזה בלתי נמאה. בינתיים אני רואה שם פציעה של ברדין. הכדור יהיה של הפועל באר שבע, כאשר נותרו לנו עוד שלוש דקות בערך, בלי תוספת זמן, שתהיה לא קצרה. הפועל חיפה תעשה עוד מעט חילוף טקטי כזה של רווח זמן. כאן עבירה לזכות החיפאים. יוספי בא לגנות את הכדור הזה ומצליח להעביר את זה הביתה כדי להעביר עוד קצת זמן. תומד עכשיו למגן השמאלי אורן ביטון לבשל השער. ביטון לקח לעצמו קצת ארוך מדי. יש כאן עבירה בזכות באר שבע. עכשיו הפועל חיפה צריכה מאוד את מספר 4 שלה. פוליקוב מוצב בינתיים, אנחנו בוחרים את השחקן המנצח. בימים אלה, הכי טוב להיות ביחד. חזקים יחד, משען. עכשיו בילומי, סיירת מנכ״ל זמינה בעבורכם לכל בקשה. זה שירות. ביקשו שאסביר בשש שניות למה לעזוב סוכן ולעבור לביטוח ישיר. אפשר בשנייה. יותר ביטוח בפחות כסף. אם רך חילוף כפול בפועל חיפה, דור מלול מחליף את בן אוש בעמדת המגן הימני.
לא, אני חושב שאינון אליהו יחליף אותו בקצת המגן הימני. אתה חושב שהם עלו לשחק בקישור? כן, אצל רוני לוי הוא משחק רק בקישור, או אפילו בעמדת הבלם שצריך. ואינון אליהו נכנס בעמדת המגן הימני. אינון אליהו שחקן שהובא לפה כדי להיות שחקן הרכב, אבל נועם בן ארוש עלה מהנוער פתאום והפתיע את כולם ותפס את המקום הזה. בדש מעלה את הכדור שלו פנימה. לא תהיה קרן. או שמה העבירה לזכות הפועל חיפה. לופז. תוספת הזמן, ladies and gentlemen, משמונה דקות תמימות. שמתחילות עכשיו. האם לברדה יש פתרון? האם לרוני לוי יש עצבים? כן, אבל הפועל חיפה עושה טעות שהיא חוזרת אחורה ונותנת לבאר שבע להתחיל ללחות ולהחזיק את הכדור. עדיין הם שחקן יותר, הם יורדים נמוך מדי. בואו נשמע שירים קצת. אני זוכר את הקהל של הפועל חיפה בקריית חיים, באצטדיון הישן. היו ממלאים את האצטדיון פעם. הכדור הזה של סנטוס עם סירה טובה של לין. הנה הזדמנות עכשיו לביתה לשער, אבל זה לא לשער, הכדור הזה שיורה ינון אליהו. פעולה טובה של בר לין שמתחיל את המהלך וממשיך אחרי זה עם הדאבל פאס ומוצא את ינון אליהו שבהמון התלהבות לוקח את הכדור, אבל גם הביתה יותר מדי מתלהבת והוא מטיס את הכדור ליציע. שוב ביישב, מקבל בדש. הכדור יש על חיפה. חציון של אליאס. שש נותרו. שוב כדור חיפאי. אני רוצה להשיג שם קרן, ואולי אפשר גם יותר מקרן. אין שריקה, קניונס מרחיק. יושב על עוד ניסיון אחד עם אלדר לופז. או שזה הוא גנח, גנח. דומים מאוד מרחוק. קניונס. הוא אמיר גנח. יש לך כדור הזה ומקבל. תומך! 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 כדור נמצא של סנטוס. לעבירה לזכות פר שבע. כדור כבר בדרך. בדש נותן הכדור לקניונס. זה מצב מסוכן. וזה כמעט. ואמרתי, הפועל חיפה עושה טעות שהיא חוזרת אחורה, בשחקן יותר, צאו ללחוץ, יש לכם עודף של שחקן, באר שבע עייפה, לא מסודרת. הפועל חיפה מחכה שיגמר המשחק וזה יכול לעלות לה ביוקר, הביתה הזאת של טיבי שבמשחק מצוין היום, הגנתית והתקפית, בועט עם רגל שמאל הפחות טובה שלו, לא כזה רחוק מהמסגרת. הפועל חיפה עם קצת שכל, קצת איכות, יכולה לעשות פה את השני.
באר שבע מאמרת, זורקת את כולם למעלה, אבל נראה שהפועל חיפה רק מחכה לשמוע את השריקה. עוד 3.5 דקות, אפילו פחות מזה, מחכות לשריקת השופט. רוני לוי מארגן את השחקנים שלו לכדור שוער של ג'רפי. ראשון להגיע לכדור של אלון טורג'מן. עכשיו יש 5 שחקנים בהתקפה הזו. אוגן אחי בתנועה המצוינת שלו. ברדש מחזיר את זה אחורנית. כדור ארוך מאוד, ארוך מדי. גם בדש וגם גנח שמקבלים את הכדור לא לגמרי על הקו, אבל יש להם את האופציה להזיז את הכדור כלפי המרכז ולהרים, חייבים להרים לכיוון הרחבה, כי זה הדרך היחידה של באר שבע ליצור פה מצב. אחת האכזבות הגדולות שלי מהפועל באר שבע היום הוא ספר. היה לא קיים. נכון, לא מורגש, לא הורגש בכלל. יש לו הרבה משחקים שהוא נעלם פתאום. מצד אחד רגל שמאל נהדרת וגם מביא את המספרים שלו, מצד שני כבד, לפעמים מסורבל, והיום באמת גם לא נגע בכדור. כדור של ג'ק וול קניון לשולח את הכדור הזה קדימה. עדיין קניונס, הטעיה טובה, נכנס עם זה לרחבה, מוציא את זה טוב, ולמה עם הפס? מים לא יוספי. ועכשיו בואו נראה ספרינט על 100 מטר. האם הייתה פה נגיעת יד? הייתה נגיעת יד. הייתה נגיעת יד. וגם נגיעת רגל, אבל... אני חושב שזה כרטיס אדום. בוא נראה, אם הוא אחרון. אחרון, בטח אחרון. מחליק, תופס את הכדור ביד. כן, תופס את הכדור ביד. אין פה שאלה בכלל. זאת תהיה מכה קשה מאוד להפועל באר שבע, אם אליאסי יאבד את המשחק. ואולי שילוח לוקח קצת הזמן לקבל לחישות מהעבר. אליאס כמובן. אני רואה את כרטיס צהוב. הוא יוצא מזה עם צהוב. מוזר מאוד. עבר בודק. מוזר מאוד. עבר בודק. אביעד שילוח היה רחמן. השאלה אם איתן שמולביץ' ודוטן ונתי דוטן חושבים כמוהו. נגיעת היד הזו גם עוצרת שחקן בדרך לשער. הולך לראות, הולך לראות. ייכנסו לאפליקציה ספורט אחת, ענו עם ההחלטה לבדוק את המהלך הייתה נכונה ותוכלו לזכות בפרסים. השופט עוד מתלבט על ההחלטה? החבילה כבר אצלכם. קרגו, חברת ההפצה של ישראל. תשמע, שילוח במשחק נהדר עד עכשיו, וזה טעות חמורה שלו, לא צריך, למה הוא צריך פה להיות עבר בכלל? השחקן מחליק, תופס את הכדור ביד, מה שנקרא, לוקח את החוק לידיים, ואם לא טובול שלוחץ יפה. תשמע, הוא גם שחקן אחרון, הוא שחקן אחרון בדרך לשער. זה כל העניין, מונע מצב ודאי לשער, אין פה שאלה בכלל, ושילוח היה חייב לראות את זה מלכתחילה. היד לכיס, אדום. אדום לשי אליאס. הוא יודע שמגיע לו האדום הזה, הוא בוודאי. אפילו לא מתווכח כמובן. בוודאי, זה היה ברור מהרגע הראשון, לא היה צריך הילוך חוזר אפילו. בוא תדע, הלב היהודי, בכל זאת, נתן להם כבר אדום אחד. נשבע לך שיוספי הולך לשער. לא. מה זה?
ושבע יוצאת לעוד מהלך, אנחנו כבר דקה וחצי מעבר לשמונה הדקות, כמובן שהנה באה השריקה, הנה באה השריקה, הפועל חיפה מנצחת 1-0 את הפועל באר שבע, מטפסת למקום השלישי, ואתה יודע מה, ברגעים מסוימים חשבתי שמגיע לה, גם עכשיו אני חושב. משחק די שקול, הפועל חיפה עם מצבים יותר מסוכנים, הכל גם בסוף עניין של ציפייה, הציפייה מבאר שבע היא הרבה יותר גבוהה מהפועל חיפה, ולכן האכזבה הגדולה היא מהפועל באר שבע. מחמאות להפועל חיפה שממשיכה בעונה הנהדרת שלה.